מי ייתן לי לאכול? אח שלי. מי נתן לך עד היום? מה, אני אשמור את המצוות של השם? אני לא עזרה? מה אני אוכל? הגמרא אומרת, מי שנתן יומו, ייתן פרנסתו. אתם יודעים מה שאומר? מה שזה אומר? אחד אומר לך, אני לא יודע מה אני אוכל מחר. יש לך תשובה מאוד יפה להגיד לו, אח שלי, אל תדאג, יכול להיות שמחר תמות ולא צריך לאכול. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה דואג? רגע, אתה דואג שתחיה מחר? לא, בעזרת השם אני אחיה. איך אתה כל כך מאמין שתחיה? השם יעזור. אם אתה מאמין שהשם יעזור שיתן לך חיים, תאמין שהוא ייתן לך גם פרנסה. אתה לא מאמין בזה, גם אל תאמין בזה. אז אומרת רבותיי, יש לנו איזה חור באמצע, באמצע האמונה שלנו. אנחנו נתקעים באיזשהו מקום, מאמינים, כשמגיעים לאיזה נקודה, פתאום שם אנחנו נעצרים. רגע, אתה רוצה להגיד שגם פה השם יכול לעזור לי? לא, לא, יש לו בעיה עם זה, זה מאוד קשה לו, באמת, אני לא חושב שהוא... פה זה כבר מוגזם, זה מדי כבד עליו. רבותיי, אנחנו קצת קוקו לפעמים. קדוש ברוך הוא, אין מעצור לשם להושיע ברב ובמעט. רבותיי, שנבין, אין אצל הקדוש ברוך הוא מגבלות. מגבלות קיימים אצל בני אדם. אצל בורא עולם אין דבר כזה כובד, אין דבר כזה גודל. אין דברים כאלה, רבותיי, זה לא מתחיל שם. שם הוא יכול הכל. היפלא מהשם כל דבר. היד השם תקצר. יש משהו שהוא לא יכול לתת. הוא יכול להכיל עם שלם 40 שנה במדבר. הוא יכול להכיל את כל העולם. והוא מאכיל עד היום, יום יום, זן מפרנס לכל מקרני רמי ועד בית סכינים. והגמרא במסכת פסחים בדף קוף י"ז אומרת שתדע לך, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, אומרת הגמרא, למה זה נקרא הלל הגדול? הודו לשם כי טוב, למה? לפי שכתוב בו, נותן לחם לכל בשר, שזה דבר גדול שהשם זן לכל בריאותיו. אתם מבינים מה שזה?